אוי אוי אוי. לא, קולה עושה לי גזים. ילדים! לא להריש בין 2 ל-4! רשת א' בחצות ו10 מוסיקה קמרית, והערב רביעי המספר 2. למה הוא מתנהג כמו איזה סבא? תל אביב עם זמרת הסופר. נו נדבוש, הצלחת כבר למצוא את התקלה בקומפיוטר? אני עובד על זה, סבא. כל פעם שהוא בא לבקר אותי, הוא מתקן את האינטרנטים לכולם. די לטרטר אחרים. תנו למומחים לטפל בבעיות המחשוב שלכם. לראשונה בישראל, תמיכה מקוונת בשליטה מרחוק 24/7. מצטרפים לאחת מהחבילות ונהנים מטיפול של מומחה לכל בעיה טכנולוגית. ספורט אונליין, אתם בידיים טובות. אופס, סליחה, שתיתי קולה.